שלום לכולם, היום נלמד איך מורה יכולה ליצור מערכת שעות סינכרונית עם התלמידים שלה דרך יומן גוגל. נכנסים לג'ימל, דרך הצפונת. במידה ואת הצפונת שלכם שמור על המחשב, אז זו הדרך, ובמידה ולא, דרך אתר הצפונת. באופן ישיר זה מכניס אותנו אל הצפונט לחשבון שלנו, נכנסים ליומן של גוגל, ואם אנחנו רוצים ליצור שיעור בתאריך, כל תאריך שהוא, אבל לדוגמה ב-15 למרץ, אני לוחצת על ה-15 למרץ, אירוע חדש, אני רוצה בשעה 11:30 ליצור אירוע, אז אני לוחצת על השעה 11:30 לפני הצהריים עד השעה 12 לדוגמה, שם האירוע, שיעור מתמטיקה, אם אני רוצה לעשות שיעור מתמטיקה לקבוצה מסוימת אז אני אזמין רק חלק מהתלמידים, ואם אני רוצה לכיתה שלמה אני אזמין את כל הכיתה. באוסף אורחים אני רושמת את שם התלמידים. בצפונת זה מאוד פשוט, פשוט רשומים את השם והמייל כבר מופיע. אני יכולה להוסיף יותר מילד אחד, אני יכולה להוסיף את המורה, אם זו לא המחנכת והמורה המקצועית. חשוב מאוד לראות שברגע שאני פותחת את הפגישה, יש לי כאן קישור לפגישה בגוגל מיט. אני שומרת את זה, ואני רוצה לשלוח הזמנה באימייל למשתתפים דרך יומן גוגל, בהחלט שליחה. ניתן לראות פה שנוסף לי שיעור בשעה 11:30, ועל ידי מכה שימני אני יכולה לשנות גם את הצבע של השיעור, ובאופן כזה יצרתי כבר לפני כן מספר שיעורים, יצרתי מערכת שעות לכיתה כולה. כיצד התלמיד רואה את זה? אז ניכנס שנייה בשם התלמיד. שוב לגוגל, אני אתנתק מכל שאר החשבונות. ניכנס שוב לצפונת, הפעם עם יוזר של תלמיד. זה המייל של התלמיד, הדרייב, אני נכנסת למייל, וניתן לראות שבמייל תהיה הזמנה לפגישה שיצרנו, הזמנה לשיעור מתמטיקה, ובהזמנה אפשר להיכנס אל הקישור שמופיע פה ולהיכנס ישירות לשיעור. כמובן חשוב לסמן שראיתם את ההודעה ואתם מתכוונים להשתתף, ולכן לסמן כן. בלחיצה על הקישור נכנסים אל הפגישה. כאשר אני תלמידה, אני אלחץ על השתק ועל סגור מצלמה כדי שאני אוכל לראות את המורה. המורה כמובן צריכה ללחוץ, לוודא שהמצלמה והמיקרופון פתוחים כדי שישמעו אותה ויראו אותה. דרך נוספת להיכנס לשיעור זה על ידי יומן התלמיד. להיכנס ליומן באותו תאריך של השיעור. ואנחנו רואים פה שהתלמיד הוזמן לשני שיעורי מתמטיקה. ניכנס לשיעור הזה. לא ניכנס אלא נצפה בו, נלחץ על מקש ימני, סימנו שאנחנו מגיעים לשיעור ואנחנו מצטרפים לפגישה.
זו הדרך השנייה, בעיניי הקלה יותר, להיכנס, לצפות בכל השיעורים דרך היומן, ועל ידי מקש ימני, ללחוץ על הצטרפות לפגישה. כתלמידה אני אסגור את המצלמה, ואני אסגור את המיקרופון. כשאני ארצה לדבר וארצה לענות על תשובה, כמובן שכן צריך לפתוח את המיקרופון. עד לכאן, שיהיה בהצלחה.